אז היי לכולם חברים, איתכם גיימר זון, והיום אנחנו משחקים רובלוקס במשחק ששמו בלוקס פרוט. רביד היום לא נמצא כיוון שיש לו דברים משלו. טוב, בואו נתחיל לשחק, בואו נראה מה יש לנו פה. הנה אני, משום מה אני בלי בגדים, לא יודע למה, מוזר. מה זה? חופים, אוקיי. וואו, הבנתי. כמו שאני רואה, והסתכלתי קצת ביוטיוב, יש פה כל מיני איים שהמטרה שלנו בעצם זה להגיע לים השלישי. אז לא יודעים איך לשחק, לא יודעים. טוב, תשארו עד הסוף הסרטון כדי לא לפספס כל מיני דברים מעניינים, כי אם אתם תלכו לשחק את הפרק הבא של הסדרת בלוקס פרוט אתם לא תבינו כלום, אז תשארו. יאללה, בואו ניקח משימה, כי מן הסתם זה קווסט. יאללה, אני אמניח קצת, כאילו אני אכבה את המוזיקה פה קצת. אוקיי, אני מוריד לי 9 וחלה. מה זה המניו פה? מה זה האייטמס? וכלום באייטמס. שוב. יש פה פרוטים גם כאלה כמו שהבנתי. סטאטים. פה כאילו אני משפר את המיל, זה כמו שכאילו מקרוב ודברים. אוקיי, הבנתי. יאללה, בואו נסיים אותם בלי יותר מדי דיבורים. כך, וואי, זה נראה מגניב. עליתי לבל. בואו נשפר את הסטטים שלנו במיל. מה נשפר? מיל. בואו נשפר עוד בדיפרנס, עוד המיל. בואו נשפר את המיל. ראיתי גם כל מיני סרטונים שאפשרי פה לקנות כל מיני חרבות, כי אני לא יודע איפה. בוא נחקור עוד קצת העולם. אפשר לעשות פה דשים, הנה. כלומר עכשיו מתי שאני משדרג את הכחול זה הדפנס החיים שלי, האדום זה האנרגי שלי והכוח שלי כמו שאמרתי. אוקיי, הבנתי. מה זה השופ הזה? שופ בלוקס פרוט דברים. בטח פה אנחנו יכולים לקנות לעצמנו פרוט, אבל זה יקר. מה זה? איזה פרוטים יש פה עוד? וואי, הפרוטים פה יקרים. וואו, דברים פה יקר פה ממש. מה זה ספורט? בטח כאן אנחנו יכולים לקנות לעצמנו קטנה. ומה זה? גם עולה 1,000, אבל מה זה? גם קטנה. טוב, אז בוא נחסוך לאלף, נקנה קטנה שיהיה יותר טוב וקל. אז כן, בינתיים אני מוריד 11 HP ומשלים קווסטים, והמשחק הזה בינתיים נראה לי ממש טוב. גם כן, אם אתם זוכרים עדיין, בשבוע הבא, אם אתם מתי שנים בכללי לא שבוע הבא, אם אנחנו מגיעים ל10 עוקבים, ובסרטונים של המיינקראפט יש 40 צפיות ו5 לייקים ו5 שיתופים, אז הולך לצאת משחק חדש לערוץ, וזה הולך להיות ממש טוב. כן, בוא נשלים את המשימה, כי זה לא כיף ללכת ככה עם עוד משימה.
אוקיי, בינתיים זה אחלה. יש לי 1000. בוא נקנה קטנה. הנה הקטנה. וואו. הגזמתם, זה יותר מדי מגניב. בואו נשפר את הסוורד, שזה נראה לי זה הקטנה. טוב, בואו ניקח קווסט ונתחיל להוריד להם HP. יאללה. הלאה, 2. הכוח הזה הוא לא מאוד HP. וואו, אתה חזקה. טוב, אז עד עכשיו אנחנו משחקים בצד שלנו, יכולים ועושים דברים. קראתי את המשחק הזה, את האמת, בזכות מיקרו, מי שמסתכל את מיקרו וצופה בנו גם, אז אני אבינו, מי שלא, מיקרו זה בן אדם שעושה סרטונים על הרובלוקס. כאילו אני רק הורדתי ורק התחלתי לשחק במשחק הזה, כי המשחק הזה היה לסדרה ממש כיפית. תרשמו על הערוץ, תשימו לייקים, אנחנו בינתיים עושים קווסטים, עושים דברים. כמה מורידים? אוקיי, הבנתי, אל תיגע בי. אוקיי, אנחנו לבל 9 כבר. בואו נשפר את החרב, ניקח עוד קווסט ונמשיך לעבור. מה זה השלט הזאת שם? אני אשלים את הקווסט ונלך לבדוק את זה. כן. אז כן, זה ממש טוב. גם, אגב, תשארו בערוץ, כי היום בשעה בסביבות 5-4 הולך לצאת סרטון חדש של מיינקראפט. אז כן, תסתכלו ותהנו. ברודסטארס לא ידוע מתי זה, כי יש לי בעיה. ברודסטארס לא נדלקת שנייה. כן, עוד מעט יצא משחק חדש בכללי. כן. תגידו אם אתם תכתבו בתגובות, אהבתם את הסרטון. מה זה? מה זה? באמת מה זה? בוא נקנה את זה. אוקיי, גם אמרנו שהולכים לבדוק. אוקיי, ג'ונג, מה? אנחנו עוברים עכשיו עיר. מה זה זה? אוקיי. יפה, וואלה. ממש יפה. זאת אומרת, אנחנו נמצאים עכשיו פה. עכשיו אנחנו עוברים לכאן. אבל משום מה אנחנו בלבל 10. ואחרי זה, מפה אנחנו עוברים לכאן. מכאן אנחנו עוברים לכאן כמו שאמרתי, ומכאן לכאן. אוקיי, הבנתי. יאללה. בואו ניקח דברים, אולי לקח סירה, מה זה פה? שם זה גם סירה? אוקיי, זה סירה כאן. סבבה. איזה סירה? יאללה. בואו. טוב, יש חבילת אי כזאת שנראה כמוה, אז אחרי זה נבקר בה. כן. אז מה אני אגיד לכם? פה אנחנו משחקים בינתיים, אני די אהבתי את המשחק. אם אתם רוצים, תמשיכו לצפות בזה. תשחקו, גם ממש מציע לכם את המשחק. מזכיר לכם לשים לייקים ולשתף את הסרטון. בינתיים בואו נמשיך לשחק, בלי יותר מדי דיבורים. בואו נעבור לבקר ולחקור. יש שם בן אדם של קווסטים. מה זה שם?
לא אפשר לקנות שם דברים. מה זה? כן, אני רוצה לעשות את זה בבית שלי. טוב, בוא נלך לבקר באיש ששם. כאילו זה נראה סוג שזה אותו אי, אבל אני לא יודע, כאילו, בא לי לבקר שם. כן, זה כאילו אמור להיות אותו אי, אם אני לא טוב. מי זה עמד כמדד הזה? בוא'נה. זה בטח האל שאנחנו מפסידים עליהם את הקווז. מנקי. אוקיי, הבנתי. מה יש פה? מי זה? מי זה? מה? מה אתה רוצה ממני? אל תיגע בי. אוקיי, הבנתי, קוראים לו גורילה קינג. לא, מתתי. יש, לא מתתי נודר. בוא נמלא את ה-HP שלנו. Please help me. לא מתתי. מנסים ולכם פה ונתנו. לא, מתתי. טוב, בואו נמשיך ללכת אליו, להרוג אותו. ננסה להרוג אותו כמה שיותר. כן. יאללה. מה יש לי להגיד? בוא נהרוג אותו. חייב למלא את החיים. גם כי שמתי לב שלכאן אי אפשר, אז אני אשתמש בזה. כך בפנים שלך. לא, תפס אותי. טוב, הורדנו לו כמעט חצי מה-HP. אז יאללה, בואו נמשיך. אין סיכוי אני נשאר ככה. היום אני חייב להרוג אותו. יאללה. כן. גם מי הוא חושב שהוא בכלל שם לי פה את הכתר על הראש? אני... וגם מתקרב לגיימזון שלנו. במקום בו. למה הוא כל כך חזק? לא, אותי, כואב לי. יש, לא מתתי הפעם. מתתי חפטו. יאללה, הורגים אותו, מה זה? למה הוא כל כך חזק? זה לא, כן, סך הכל לבל 25, אני סך הכל עוד 15 לבלים ואני בלבל שלי. לא כן, זה דברים. אישה בחרפה, זה לא כן. יאללה. וואי. לא, למה הכוח לא עבד? מנקי בננה, מינה ניפוטנה. יאללה, איך ידעתי שחייבת לעשות את זה? קרובים אליו? טוב, נו באמת, טוב, אנחנו השארנו אותו כמעט על 1 HP, בואו נהרוג אותו. יאללה חברים, אנחנו יכולים לעשות את זה. אם תשימו לייק זה יביא לי יותר כוח. יאללה, מי אתה בכלל?
ככה תהרוס לי הכל פה. יאללה חברים, תודה על הלייקים. באמת. וואי, תסתכלו גם איזה מכוער. זה ילד. טוב, נו. יאללה, חברים, אנחנו יכולים לעשות את זה. לייק אחרון. אני חייב רק לייק אחרון שתשימו. אני מרגיש את זה. אני מרגיש את הכוח שלכם. עלינו לא כל כך הרבה לבלים ממנו. אבל אני... כך שעלינו לבלים. בוא נהרוג אותו. גם אחד לא. בוא נתן. יאללה. נעשה נראה לי קווסט אחד ו... כן, קווסט אחד עוד נעשה. אבל שרים הם חושבים. בואו נשפר את הקטנה, את הסוורד. יאללה. כמו שראיתי בהתחלה, יש דבר כזה שאפשר לקנות איתו פרוטים. כלומר, הדברים האלה שמביאים לך כוחות ב5,000. מה זה? מי זה שם? איך קוראים לו גם? בא לי לראות. גאצ'ה, אוקיי. בלוקס פרוט גאצ'ה. מה אני חייב בשביל זה? חייב לבל 50 בשביל זה. כאילו, סביר להניח שזה רנדום פרוט. כי זה כאילו בלוקס פרוט גאצ'ה, לא סתם יקראו לזה ככה, נכון? נענה קווסט. כמה כסף אתה מביא לי? כמה צדים קטנים. טוב, להרוג 6 מנקים. בוא נהרוג אותם. שמות בננות. ככה אני אתן לך בננה, קוראים לה קטנה. איזה ראפ. טוב, הקטנה שלי כבר ממש חזקה. אוקיי, עליתי לבד, זה טוב, ממש טוב. אוי פאק, בטעות שיפרתי את הבלוקס. יאללה, בואו נמשיך להרוג אותם. אוקיי, חברים, אז תשארו עד הסוף, כי בסוף הולך להיות מידע ממש מעניין ומרתק. כן, מי שנשאר עד עכשיו ממש טוב, כן, גבר. שימו לייקים, עוקבים, אוהב אתכם, וכן, להיום נראה לי נסיים עוד מעט. אוקיי, ומה אני אגיד לכם עוד? טוב, בואו נעזוב את הדיבורים ונתחיל לעשות דברים. מה זה? גורילס? מי זה גורילס? מי זה? גורילס זה בטח האלה שהיו שם. אז כן צדקתי. יאללה, אז בואו נלך להרוג את הגורילס המאפן האלה שהם חושבים שהם מלאכים פה. יאללה, בואו אליי גורילס. תגיב על זה 1,200 שקל. ושני לבלים אנחנו נקבל את זה. נדיר. מה זה? זה טוב, הגורילס האלה הם טובים. הם גם חזקים.
כן, אין היום את רביד בגלל שאני מצלם את זה בבוקר ואני לא מרגיש טוב, בגלל זה לא באתי לבית הספר. הוא נמצא כרגיל בבית הספר, אז כן, תשארו בערוץ, עוד מעט להזכירכם, יהיה מיינקראפט בסביבות 3.5-4 הולך לצאת. כן, ורציתי להודיע לכם, רגע בואו נסיים את הקווסט. מי זה? איה, מה זה? למה הוא כל כך חזק? מי זה? מי אתה? ילד. שנייה, מה הוא רוצה ממני? הוא עוזר לי, הוא לא גונב לי תקיני. מה זה הכוחות האלה? למה? מה זה הכוחות האלה? מה זה הכוחות האלה שיש לו? חייב לדעת. טוב. אוקיי. עלינו 3 לבלים ברצף, אתם קולטים? מה? מה זה? מה זה זה? מה זה? מה זה? סטור, דרופ, אייד. זה כנראה זה פרוטים האלה שהוא דיבר. וואו, איזה בן אדם נחמד. שנייה, אני כותב לו תודה. Thank you. וואי, איזה בן אדם, וואו, זה נראה ממש חזק. טוב, אבל הקטנה שלי הייתה די יותר חזקה. חדש גם. אז איה. למה לא לדבר? למה ככה? יש. אנחנו חזקים. איה. למה להרביץ לי? תבטיח לך תודה רבה. יאללה, יש לנו גם הרבה סטייקים לשפר, אז בואו נשפר אותם. מי זה הגורילה הזה? בואו נהרוג אותו. עכשיו הוא חושב שהוא ילך עליה. יש לי פה חבר שיכול לעזור לי. הורג אותך בשנייה. גם כן, יאללה. עליתי גם לבל. איזה כיף. יאללה. נכון שאמרתי לכם שאנחנו הולכים שיהיה מידע סודי אם תשארו עד הסוף. אז אוקיי. ב5 ימים הקרובים אנחנו נתחיל לעשות שידורי חי. אז מי שנשאר, כפיים. טוב. הוא הביא לנו פרוט ועכשיו מרביץ לנו משום מה. טוב, נראה לי על זה אנחנו נסיים. איתכם היה גיימרזון שעליו שולט רביד ומתן. ביי ביי.